סבא, סבא, חמוס. וואי, הדבר... מה? מה זה? עבדו עלינו. מה זה החרא הזה? מה זה השיער הזה? אני לא יודע. נראה לי מסתיים עם איזה 70 אנשים שיבואו לאסוף אותו, כאילו לא שמח עלינו. ואז הוא אמר כזה... בסדר, הם יסיעו אותי. תראה את הנבלה. כל כך גדלת. תיקח, תחזיקי. תפילי לי את המצלמה. תתחבק, נו. למה נגעת לי בעדשה? אתה מתרגש? נכון, מתרגש? אתה מתרגש? זה מאו. כן? זה מאו, זה אוסק. יופי, אני מכיר את אוסק. לא ראינו. מה העניין? תשמח. דניאלה, זה אוסק. תשמח. רגע, אתה לא אומר לעבודה? לא, אין לי עבודה, ב-11 בלילה. איזה סרט, כל הטיסות המזדיינות האלה. יאללה, בוא. קדימה, תיסע. גדעון, יש לנו... די, חלאס, לא באנו ליהנות. באנו לנסוע הביתה, מספיק. איזה סרט. תשמח. מה אתה מצלם אותי? תיקח את העגלה, תקחי את העגלה. וואי, טוב, קיצר, מה? איפה לוקחים? אני מחכה. יואו, זה... טוב, קיצר, קשה, טוב, קשה, אבל כן? תשמח. יואו, איך אני מתרגש.